בחיי 10 השנים הבאות. ההורים שלי אומרים שאני חושבת רק על עצמי, תופסת את הטלפון שעות, לא עוזרת בבית, פרזיטית, אבל שימו לב, אבא שם חגורה, יפה, אמא שם חגורה, אוקיי, לעצמם דואגים יפה מאוד, אבל מה איתנו? 3 גוזלים מתוקים, אני פרזיטית? היי, וייק אפ! ואמא, תלסי בפה סגור, השכנים שומעים. מזל טוב, צ'או, קוואירי, אסטה לה ויסטה, ביי, להתראות.